אזרחים אזרחיות, כנסת נכבדה, הרי אי אפשר להתעלם השבוע מבעיית הפליטים באוקראינה, ואכן 2 מיליון אנשים נאלצים לברוח מבתיהם מאזורי הלחימה אל מחוץ לאוקראינה. מצד שני, כמו שחינך אותי מורי ורבי גדי יברקן, בואו נעשה קצת שיעורי בית. מהו פליט? לפי ההגדרה, פליט הוא אדם שעזב את ביתו מפני רדיפה על רקע גזע, דת ולאום. ובינינו, אין הבדל בין הרוסים והאוקראינים. זה בדיוק אותו עם, שלא יתעתעו אתכם עם פייק ניוז. גם אלה וגם אלה אוהבים קצת וודקה, נקניק דם ולסנוע יהודים וקצת לבזוז אחד את השני. מה הסיפור? הם אותו דבר. זה סיפור ריב קטן במשפחה. ריב אוהבים שיצא משליטה. משפחה בהפרעה, סכסוך קל בין אחים. בואו לא נתרגש יותר מדי. אתם יודעים, לאוקראינים יש נטייה קצת לעשות דרמה מכל דבר. אז קר להם קצת. -10 מעלות, מי ישמע? לנו לא חם בקיץ? שיבואו לפה ויראו איך אנחנו מתמודדים עם מוכרי ארטיקים שעוברים בחוף ואומרים, אני הולך, אני הולך. אז שאתה קונה קסטה, הם שרים, אני עוקץ. אני עוקץ, יורדים עליהם טילים. וואו, בוא נבכה. עלינו לא יורדים טילים? למזלנו, המוח היהודי המציא את כיפת ברזל. להם יש מוח אוקראיני. מה הם כבר יכולים להמציא? אתם יודעים מה? הם המציאו. בורשט. קוראים לזה חמיצה בעברית. חמיצה הם המציאו. אנחנו המצאנו עם כיפת ברזל. אגב, לנו יש את יובל שמלה. ולהם, מי? ניקולאי גוגול? הוא מת. גוגול מת. מי יותר טוב? שמלה, כי הוא חי. הוא גם יותר חזק מגוגול, זה ברור. להם אין בית, לנו יש. מה ההבדל? אני באמת לא מבין. אנחנו עם סגולה, והם עם שנדפק. ומה לעשות? הם לא יהודים, הם אפילו לא ערבים. מה, נגייר את כולם? אל תצחיקו אותי. אז בואו, נחבק אחד את השני, כמו שאנחנו עושים כל השנה, נפרגן לכל גזע ועדה, גם אם הם שונים מאיתנו. כמו שאנחנו, עם מאוחד. ובואו נאהב גם את מי שלא חושב כמונו. כמו שאנחנו תמיד עושים ונעשה. כי בינינו, המלחמה הרחוקה הזאת היא הפוגה. כי עוד מעט מתחיל הגל השישי. איזה כיף לנו, זכינו. בונסוארה, אנחנו עם תוכנית של האזרח פרידמן, לא ממש לפורים, אבל החלטנו כן להתייחס לחג, כי שנתנו, הבאנו פה מסעיות שקישוטי חג, שימו לב, ליצן, ליצן, הערוץ פה השקיע, כמו שאתם רואים. אנחנו אבל בנוסף לכך, נתרים לאורך התוכנית משלוחי מנות, עבור חבר יקר שנמצא במצוקה, רומן אברמוביץ', שנמצא בקשיים, קשיים כלכליים, הוא מבקש אם תוכלו להעביר לו בביט, כי נגמר לו הכסף, אז קדימה, תעבירו לו. חברים או לא חברים? יהודי או לא יהודי? חוץ מזה תהיה פה חברת הכנסת והקיק לאוגרים אמילי בואטי, וגם נעסוק בבלגן בנבחרת החקים בכדורגל, וכמו תמיד הוא בפעם האחרונה שיר, אבל קודם כל... אני פוגש את My Man, נדב אלימלך, איתו נדבר על הקטע הבא. Российский премьер подчеркнул, надо усилить сотрудничество в рамках союзного государства, а на совещании в правительстве обсуждали, как сохранить достаточно. טוב, אחד הסרטונים הוויראליים היום בעולם, אבל מסתבר שאתה גילית ש... יש סרטון שהקדים אותו, שבעצם בישר את הסרטון הזה. כן, זה רק חיקוי קטן של משהו גדול יותר, משהו שתפס כותרות. הנה, תראה. בוא נראה. הנתונים של המשטרה זה נקרא... גיא! בואי ובואי. לא באתם אלינו לסקר את מה שקורה, יצירה מקורית. אם אפשר לקרוא... באנו אליכם. חברים? באנו אליכם לדבר על יצירה מקורית. אתם מפריעים לנו באמצע שידור? מה לעשות? אז אם אפשר, אם אפשר... לא, אנחנו ממש לא נכבד. לא נעים בכלל. אנחנו לא... אם אפשר רק להוציא אותם, בבקשה. תודה רבה. אנחנו מעריכים.
אז זה המקור למה שהיה ברוסיה, המקור בכנסת שלנו, נכון? כן, אתה מזהה מזאת. אבתיסאם... חברת הכנסת אבתיסאם מראענה, כן. היי, מה קורה איתה ברוסיה? נשלחת לכלא, צריכה לשלם קנס, אף אחד לא יודע מה עולה בגורלה. בוא נבלני, מזריקים לה... כן. עדיין לא, אבל אתה יודע מה קורה עם אבתיסאם מראענה? נו. בעקבות הסרטון הזה, מקום 7 במפלגת העבודה, חברת כנסת. מדהים. זה מרים לה את הקריירה. ככה צריך להיות. אפרופו דרמות, נבחרת הכדורגל שלנו, יש אימותים, יש מחנאות, זה נכון הדבר הזה? כן, יש נבחרת כדורגל לכנסת, ויש אפילו כאלה שטרקו את הדלת ויצאו מהנבחרת. אשכרה, איבדו את חדר הלבשה אחד של השני. כן. בוא נראה מה קרה פה. צחי הנגבי שאלה את זה, אמר לי, בוא לשחק כדורגל. לא, תשמע, אני לא מרגיש נוער. אני לא מרגיש נוער, אז הוא אומר לי, שמע, הוא אומר לי, גם רוסיה ואוקראינה משחקות. מה שהוא אמר לי, אמרתי, טוב, אני בא. כבר לא. רגע, חכה, בדיוק, אני בא. ואז מה קרה? אחרי המשחק הראשון, ישר בנט מצייץ לו איזה משהו, כאילו, הכל טוב בכנסת, הכל זה. אמרתי לו, צריך, הנה, אתה רואה? אני, זה בדיוק מה שלא רציתי, ויצאתי, בלי להגיד מילה, רגע, אני, בלי להגיד מילה, אני לא אמרתי כלום לאף אחד. הוא לא אמר שהוא פרש בדרמה. כן. וכולם ידעו שהוא פרש בדרמה. למה אבל? בגלל הציוט של בנט שדיבר על אחווה בין קואליציה לאופוזיציה. זה מאכזב. אני מאוכזב, אני יצאתי מאוכזב. אגב, מהלך השבוע בכדורגל אגב, מהלך השבוע לא של חנן ממן בהפסד להפועל ירושלים, תראה מה אלכס קושניר עשה. בוא תראה את זה. תסביר לי, רגע, מה הוא עשה פה? הוא פשוט... היה חם. רצה שהתייחסו אליו. אבל הוא לא, זה לא אבי נעלה, אבי נראה לי הוא הסתובב למסגן. לא, מה, לחפש את המסגן מפה פתח העברו? לא? לא, לא, לא. אבי נ... הוא פשוט רצה שהתייחסו אליו, שידברו... איפה הוא? איפה אתה? כולם מדברים שם, ואיפה יושב ראש? אף אחד לא מתייחס אליו. אתה, איפה אתה? הנה אתה. מה שלוחה? אוקיי, רק שנייה. יש פה את הציוד הכי טוב בעולם. אוקיי. אוקיי. אגב, זה מה שיפה, שאנשים רואים שדברים קורים פה. כן. נופלים, עולים. זה עשיתי אגב מעלית, זה היה הקטע שלי עכשיו. אנחנו בסוף שבוע של פורים, כולם רוצים להגיע למסיבה הכי טובה בעיר. אתה מצאת את המסיבה הזאת, נכון? הכי טובה. הכי, הכי, הכי טובה. עם סמלת נשף. עזוב, תראה, תראה את זה. אז וואו. המשטר של רגב. אתה מוזמן? ברור שלא, אני אף פעם לא הייתי מוזמן. למה? אם מזמינה את כולם, סליחה. אני לא כולם, אני כאילו, אני בפריפריה, אני בטבעון, אני לא מעניין אף אחד. אבל מה, אתה מוזמן? אם אני ארצה ללכת, אפשר ללכת? כן, את רוצה לבוא איתי? לא, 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 כן, אני רוצה. עזוב, אבל זה משתה של השנה. אפשר בזום? אפשר בזום. אבל אתה יודע, זה משתה השנה, וגם בשנה שעברה התקיים משתה, ואתה יודע מה קרה שם? לא. בוא תראה. תספר לי. אתה יודע מה יפה? אני רואה את הכנר, מסדר את ה... נכון, זה מה ששמים לב בסרטון. אתה הסתכלת על זה, אני הסתכלתי למה היא התחפשה. היא נראה לי התחפשה שם לאיזה צועניה, ספרדית, אתה יודע, אולי רק דנית פלמנקו, אני יודע מה... זה הברווח לפי המשקפיים. אתה יודע, מדברת על נתניהו, על אחשוורוש, על האפיל, בדיוק אותם טקסטים כנראה אנחנו נשמע השנה. וואו, אז אני מת לבוא אם ככה. אז יאללה, אז תבואי. אני חייב לבוא. מירי רגב, הזמנה לטל פרידמן. בתחושה שלי, יש פה פגרה. מה קורה פה בכנסת בעצם? מנסים לעבוד. כן. אתה יודע, זה בעיקר פגרה, אבל יש כמה ועדות שעובדות עדיין, אבל זה בסוף פגרה. אז בוא נלך לראות יאללה, מה קורה. יאללה, בוא נלך לראות. בוא, קדימה, בוא! תראה לי קצת מה קורה פה. אני רואה ריק לגמרי. פגרה, בכל זאת. פגרה. אנחנו הולכים, אתה יודע לאן? ספר לי. לדואר ישראל. חדר כושר. וואה, חייבים לעשות אבל קפיצה. אבל זה בפרקים הבאים. זה בפרקים הבאים. Okay. חדר כושר. מי מהחברי הכנסת יותר פעילים? יש הרבה חברי כנסת פעילים. כן? כן. אם אתה רוצה, גם אתה מוזמן. למה, אני נראה אחד שצריך חדר כושר? לא. Yeah. לא, לא, בסדר. יש לי תחושה שאנחנו מתקרבים לחדר הדואר. נכון. זה נכון? זה נכון. אתה מרגיש את ההפוכיות? אני מרגיש, תראה, הכל חשוך פה, זה נראה כאילו אנחנו עבודים בכנסת. יש סרטים כאלה, נכון? אתה, לפעמים אתה נאבד פה? לא. תשמע, אנחנו לא באים למקום הנכון. למה אתם באתם לפה? אתם לא נורמליים.
ממש מגיעים עכשיו לדואר. אה. אשכרה דואר, כאילו. בבקשה, לפנינו. לא נכון. תסביר לי דבר אחד. מחשבים ואינטרנט. יש מחלקה כזאת, אתה יודע. אבל הם לא צריכים דואר. אפשר לשלוח להם במייל. אז בוא תשאל, בוא תשאל. אוקיי. רגע, לוקחים מספר. האמת, הדואר נראה נטוש. אה? אבל זה די מדהים, אני אקח מספר. אה, זה מנותק. אני חושב שזה מקום שחשוב שיהיה, הדואר. באמת. מצד שני, אפשר תמיד לשלוח ג'ימייל. נראה לי אפשר לסגור את הדואר. אוקיי. אתה רוצה להשאיר מכתב למישהו? הנה, לאמילי, שתבוא להתראיין. אז תגיד לה אחר כך ששארת למכתב. ששארתי למכתב, כן. וקטי, שקצת כועסת עליי בתקופה האחרונה. קטרין, לא ידעתי שקוראים לה קטרין. איזה קיצור. קטרין. אמיר אוחנה יודע לגן לא רע על גיטרה, שמנו לב. היית גם נזמין אותו. כן. לא, לא הייתי אצלו. אז בוא נלך למיכאל מלכיאלי. תיכנס. בהצלחה. תודה רבה. מיכאל מלכיאלי, שלום לך. שלום, מה שלומך? איזה כיף לפגוש בן אדם רציני. אני מרגיש כמו במסעדה כזאת שיש תמונות. עכשיו, במסעדות שאתה נמצא יש תמונות של רבנים וכאילו... לא, זה הכוכבים פה, אלה הכוכבים פה. וואו, זה... וואו. תגיד לי, קודם כל אני אשב, תודה. תודה, בש"ס מכניסה אורחים. אתה מגיע, אז קודם כל תשאל, אם תישאר עומד... מה, אבל נגיד ברשימה המשותפת לא מכניסה אורחים, לדעתי גם. לא, משותפת כן, כן, שקודם כל... מי לא? אתה? מי פחות נחמד? תעשה סרב אצל כל ה... תראה, אבל אתה חי בקדנציה הזאת, כי בקדנציה הבאה היו כמה שלא יהיו פה, לא יעדו. אותם אנשים שכן, מי שאתה רוצה אותם, אז תנצל אותם עכשיו, כי אז הם לא יהיו פה. כן. לך עכשיו, תעשה סרב אצל כולם. אבל עזוב, אתה מעניין אותי, עזוב אותה, אתה באמת מעניין אותי, אתה יודע למה? כי אני מנסה לחשוב רגע, מיכאל מלכיאלי, כמה אחים אתם במשפחה? שבעה בלי עין הרע. שבעה בלי עין הרע, שיהיו בריאים. מה, אתה באמצע? אני השני. למה ההורים שלך דווקא החליטו שקוראו לך מיכאל מלכיאלי? זה כאילו אמרו, אוקיי, עכשיו אנחנו עוזבים ידה. אם היית האחרון, הייתי מבין, כבר אין שמות. אבל מיכאל מלכיאלי, אתה מבין, כאילו, הם קצת עשו לך... לא, ששמות זה חלק קצת מיחסי המשפחה, צריך לסד הזה, ולסד הזה. אה, יש סבא וסבא וסבא, רבא וסבא. אבל זה הגיע מאוד בהבנה, לא היה מאוד בהבנה. ואתה לא מתבאס על השם הזה, כי הוא שם קליט. אם היו מבקשים ממני לבחור שם, זה מה שהייתי בוחר. אתה כאילו, אתה נראה לי בן אדם ש... אני, אם אני שסניק, אני יודע ששלחתי אותך... זה מה הבעיה? מה? שאני לא שסניק. אבל אני אכלתי היום, אכלתי כמה פעמים. והיום נפלנו עליך ביום צום. איך מחזיקים מעמד? עכשיו שאתם, עוד לא כזה דרמטרי. כמה צומות יש בשנה ליהודי? פחות ממוסלמי. נכון, כי... בחובה. לא, אבל המוסלמים עשו משהו נורא מוזר עם הרמדאן. הם אוכלים כל הלילה. לא, גם אצלנו. ברוב הצומות אנחנו אוכלים בלילה. רק שתי צומות בשנה זה 20, ממש למה. יום כיפור ותשעה באב. כן. שאר הצומות שיש לנו זה... ארבע עבור תענית אסתר, לא, זה מעלות השחר ועד שקצת הכוכבים. נו, אז אנחנו כמו ערבים, אתה רואה, הגענו למשהו טוב בחיים שלנו. לא, הבעיה היא שהם חלקם רצו לקואליציה. פה הבעיה נמצאת. פה הבעיה נמצאת. רגע, אם הם לא היו בקואליציה, אז כאילו, אתם הייתם בקואליציה. אז קודם כל שייצאו, אנחנו היינו בקואליציה, הרי קראו לנו לפניהם. נו, אז למה לא באתם? אנחנו נשאר עם בנט. למה לא? לא. הוא אח, בנט הוא אח, הוא עם כיפה. אתה תדבר על הכיפה וזמות. תקשיב, עזוב, אני, הקטע שאני הכי אוהב שלך, חוץ ממה שהכרתי עכשיו, שמאוד אהבתי, פתאום קלטת שיש פה משהו ויראלי, והבאת את זה על הכנסת. אני רוצה שנראה את הקטע הזה. עשיתי להם בנט, העמדתי פנים, בינטטתי אותו. כלומר... רימיתי אותו, התבנתתי, העמדתי פנים. עידית הייתה יושבת ראש, בינטטו אותה. ואז הגיע בועז, בינטט את עידית. איך קרה לך? מה, חשבת על זה מראש? כמה זמן? את האמת, זה היה בזה, נשב אחד, שתיים בלילה. הייתי באמת עייף. פיליבסטרים כאלה? פיליבסטר, היה צריך לעלות לדבר. מישהו שלח לי איזה מילון כזה קטן, אבל אני הרחבתי אותו פשוט. ידעתי את הטקסט הראשון רק שמה שכתוב, רק זה, כשמשכתי את זה על מה שקרה באותו שבוע עם סילמה וזה... זה כבר היה אלתור? לא, זה אלתור של השנייה האחרונה. כן, אז זה היה אלתור, אתה אומר לי לא. הדברים הטובים קורים לא מתוך מחשב. אם הייתי חושב מראש מה להגיד, זה לא היה יוצא. תלוי למי, יש כאלה שלא יודעים לאלתר, ואתה יודע לאלתר אח שלי. כבוד גדול. לכן הייתי מוכן שתלשף. חבל שאתה לא ב... אני יודע, ביהדות התורה, כי אז הייתי מצביע לך.
לא, סתם אני צוחק. עברתי. עברתי. פורים שמח, חברים. פורים שמח, אח יקר. היה ממש כיף לי לדבר איתך. אמילי, שלום. היי, מה העניינים? את נוסעת לחול. אנחנו מעקבים אותך. כן, אמילי בפריז. באמת? כן. זה האירוע פריז? אבל על חשבוני, לא על חשבונך. לא, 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 ברור, עזבי, אני לא נכנס לדברים. מצידי על חשבוני, מה זה, תבלי. הנה, בואי ניכנס לאיפור. כן. בבקשה. יש לך שתי בנות. כן. בנות כמה הן? ומה השמות שלהן? אדל ואנה. כן? 14 וחצי ו-15 וחצי. וואו! כן. גיל ההתבגרות. ולך? את רואה, את מראיינת אותי עכשיו, אני צריך לראיין אותך. אוקיי, חשבתי שזה הדדי. לא, לא, את צודק. חשבתי שזה הדדי בינינו, אבל בסדר. אני רגילה, היו לי כאלה. הכרנו גברים שהתעניינתי בהם יותר משהם התעניינו בי. באמת? ודאי. באמת? ודאי. זה לקח שתי דקות, אבל בסדר, אבל אחרי זה התחלף להם? לא, אחרי זה התחתנתי פשוט. התחתנתי ישר. הם לא... לפי מה שאני מבין, אדל בת 15 וחצי. כן, אחי, כן. עכשיו היא בכיתה י'. נכון. אם היא אומרת לך, אני עכשיו עוזבת כיתה י' ואני רוצה לעזוב את בית ספר, מה תגידי לה? אמא שלה... כן. תגיד לה שאם היא הרגישה שהיא מיצתה את השלב הזה בחיים שלה... כן. אז אני אדבר איתה על זה. והפוליטיקאית תגיד מה דפוק במערכת החינוך שגורם לאנשים כל כך מצוינים לוותר על המערכת הזאת. וואו, נכון. כן. אני הפתעת אותי, חשבתי לא. כי את עברת חוויה דומה בתור ילדה. כן, אבל כן. הילדות שלי והילדות של הבת שלי זה עולמות אחרים לגמרי. כן. טוב, אז נתחיל את הרעיון, לא? תודה. תקשיב, אני פעם ראשונה מראיין אותך, ואני רוצה להראות לך משהו שאני קצת חושש ממנו, אז תראי את זה שנייה. אני מתוכלת לגמרי. אני לא מדבר איתה, אין לי סיגוי עם אנשים כאלה. אני לא רוצה. אוקיי, אני חושב שחלק מהעובדה שהליכוד קיבל פחות, וחלק מהעובדה שהמרכז שמאל קיבל יותר, זה לזכותו של אמיר פרץ. כאילו... בגלל המשקפיים אתה חושש. נכון. אז לא יקרה פה כזה דבר, נכון? אלא אם כן תתעצבני. תשמע, אני חושבת שהכנסת היא קצת קצה של משהו. קצה של המון דברים, אבל כשאתה מטפס על הר עם יתדות וזה, אתה לא מגיע לראש ההר ודופק ביתדות, כאילו מצינו. אז כן, אני יותר סופרת עד 100 עוד 1,000 לפני שאני מגיבה, וכמובן שכחברת כנסת לא הייתי עוזבת דיון. לא היית עוזבת? לא. היית נשארת לשמוע את הדברים האלה? לא, אבל כשאתה אזרח, אז אתה יודע, כן. הפיוס קצת יותר משוחרר, ואתה עושה דברים... למשל, גם כשהייתי אזרחית מן המניין, עברתי באדום. ברגל, אין לי רישיון. באמת? כן. למה אין לך רישיון? מטעמים הומניטריים, אני לא רוצה לפגוע באף אחד. די, באמת, כי את עלולה? כנבחרת ציבור, גם כשהכביש לגמרי, זאת אומרת, כשאין אנשים מסביב, 12 בלילה, סדרות רוטשילד, לא, סדרות רוטשילד זה לא כזה רעיון טוב, כי כאילו תמיד יש שם אנשים. נכון. אז נגיד רחוב, סמטת לאן כלשהי. כן. אז יפה. אבל שם בטח גם אין רמזור. קיצור, סמטה כלשהי. את מכניסה. נכון. את צריך ל... אני מצוינת בזה. אז גם כשאין אנשים, אני מחכה שהרמזור יתחלף לירוק. כי את נבחרת ציבור. כן, זה נראה לי איזו חובה כזאת שאתה צריך לעמוד. עכשיו, פשפשתי קצת באינסטגרם שלך. נשמע לא טוב, פשפשתי, אבל אין מילה אחרת. והגעתי לדבר הזה. טוב, יש פה בעיה. טוב שלא השארת את זה לסוף. יש בעיה. אני אגיד לך מה הבעיה, שקודם כל עינת שרוף... שרופה עליה. כן, אבל היא שרה חזק מאוד ומשתלטת קצת על השיח. כן, וטוב שכך. אז אולי טוב, אבל אני רוצה לתת לך הזדמנות להראות מרד. אני אביא לך את השב. תביא לי. לא, לא, תשארי, תשארי. כל מה ש... תביאו את הדף, הדף. זה אקורדים. לא נורא. כן.
לא יכול להוריד ממך את העיניים מעינייך אמירות כתגליות לא יכול להוריד ממך את העיניים משפתייך המפיקות מרגליות אי אפשר לשיר את מאיר אריאל באמת, אחרי כך הרבה. זה נורא יפה היה, כי זה היה פה רגע, ולכן את מקבלת פרס, הזמרת הנערצת עלייך, שימי לב, אבל עם הפנים שלך. זה יישאר לך לתמיד. אתה דופק לי את הפריימריז הבאים. לא, זה דווקא לא. אגב, לא. זה מאוד יפה. אחלה מדונה. ב-2018 כתבת ספר שהוא... הוצאתי את הספר. סליחה, הוצאת, כתבת אותו 20 שנה. והפסקת עם זה, למה? כאילו, זה... לא הפסקתי, אני כל הזמן כותבת, אני פשוט מרגישה שזה קצת לא הולם שחברת כנסת מוציאה ספר, אז הקפאנו את ההוצאה של הספר הבא, שהיה צריך להיות ביוני שנה הבאה, הייתי צריכה להגיש את כתב היד. כי לא ציפית שתיכנסי לכנסת. לא ציפיתי שתהיינה בחירות, אבל מי שהכריזו על מערכת בחירות נוספות, נבחרתי מספר 2 בפריימריז של מפלגת העבודה, אז... יו, איזה... אז כן. טוב, אם כאילו אמרתי לעצמי... טוב, אני לא רוצה להגיד מה אמרתי לעצמי. למה? כן תגידי, זה המקום. כי נורא חששתי לגורל המפלגה בבחירות האלה. כן. ואמרתי כאילו, אולי חותמת הנחס הרשמית תגיע עם זה שכאילו נבחרתי כל כך גבוה. וההפך קרה. וההפך קרה. זה מה שיפה בחיים האלה, שהם מלאי הפתעות. נכון. הייתה תחושה גם אצל כולם שהמפלגת העבודה הולכת להתרסק. ועוד יש לי חבר מנוול, אני לא אגיד את השם שלו, כן. אבל הוא עיתונאי כאילו באחד הערוצים, והתקשרתי אליו ואמרתי לו, תקשיב, השעה הייתה 10:15 לפני המדגמים, ואמרתי לו, תקשיב. יש לי, אני שומעת יותר מדי שמועות שלא עברנו את אחוז החסימה. יש סכנה כזאת? אז הוא אומר לי, אני לא שמעתי משהו אחר. ואז כאילו אתה... לא, אני אמרתי לו, יש... תגיד לי רק שעברנו את אחוז החסימה, והוא אמר לי, אני לא שמעתי משהו אחר. היית שומר על קשר עם החבר הזה? שהוריד לך את... זה מבלבל מה שהוא אמר. ברור, הוא מנוול, הוא גם בחור. מה, יש לך בעיה עם בחורים בכללי? אני מציתי את העניינים שלי עם בחורים, התחתנתי מוקדם, פעם ראשונה אחרי זה, פעם שנייה, אני נורא מסודרת. וזהו. כן. נגמר. כן, הבעיה נפתרה. עכשיו, אני מבין שאת נכנסת לפוליטיקה מטעמים חברתיים יותר, נכון? אידיאולוגיים. אתה מכיר מישהו שלא נמצא כאן מטעמים אידיאולוגיים? כן. יש הרבה. כי אני באמת, מה שאני רוצה לדעת, כי לדעתי, מה שאני רואה, האידיאולוגיה קצת נעלמה. היא כבר כמעט לא קיימת. למעט העניין החברתי שיושב חזק אצל אנשים. חוץ מזה, אין באמת שמאל וימין. הרי אין דוקטרינה שאומרת, אוקיי, אנחנו הולכים אין דבר כזה. תשמע, קודם כל אני חושבת שכאשר הסכסוך הישראלי-פלסטיני ייפטר, אז באמת כל השמאל והימין במדינת ישראל יסתדרו אחרת. ייפטר? בוודאי. מתי? 5-10 שנים מהיום, תכתוב. לרשום את זה פה? כן. זה מוקלט בעצם. מדר. ויש טיים קוד ותאריך. כן. עכשיו אני רוצה לעשות שעשון. הגיע הזמן לקצת... כן, לא מספיק צחקנו. זהו, אז בוא נראה. תראי איזה יופי. מעברון. אוי ואבוי לי. בוא נראה את הקטע הראשון. אני אפגוש את הראש מפלגה שלי, כבוד גדול מאוד מאוד. מה זה? זה לא בן אדם סתם. את מחממת את הלב. מה היא אומרת בהמשך לנתניהו? א', חיים שלי, ב', כפרה שלי, ג', נשמה שלי. כפרה שלי. בוא נראה אם את צודקת, אני צריכה. כפרה עליך. אני אגיד לך, כי אני מת עליך. כפרה עליך. כפרה עליך, החבר'ה מפוטרים פה. כפרה עליך. מה מהמשפטים הבאים אמרת? שום יבחוש אשכנזי לא יעשה לי רע, שום יתוש ימני לא יעשה לי רע, שום אוגר חרדי לא יעשה לי רע. אתה יודע שאני אוהבת אוגרים. יבחוש. הנה, אוקיי. התראיינתי למגזין את. כן. וסיפרתי למראיינת שהחבר הראשון בעצם שהיה לי בתל אביב, הגעתי אליו הביתה וההורים שלו ממש נפלו פניהם. שהסתבר מאין הגיעו הוראה. אז אמרתי, היום אין שום סכנה שזה יקרה לי. לא אין סכנה שפניהם יפלו נוכח, אתה יודע, אלא שזה יעשה לי משהו בכלל. מה המילה הראשונה בספר שלך? א',
מה? ב', למה? ג', איך? מה? טוב, בונה, טובה! המשפט אגב מתוך הספר שלך, מה היא חיפשה הילדה הקטנה בעיר המאושנת? אוקיי, נאום הבכורה שלך קיבל 100,000 צפיות. בוא נראה קטע ממנו. אני מבקשת לפתוח את נאום הבכורה שלי בבקשת סליחה כנה מחברות וחברי ילדותי, שרבים מהם מוכשרים ממני, חכמים ממני וחרוצים ממני. ברכות גדולות והמון המון בהצלחה. לי טוב. זה עוד כשחיבבנו אל את אלה. שימי לב, עשינו לך פה פריז. כן. זו שאלה מאוד מתוחכמת, כולם מחכים לפרגן לך. מי החבר הכנסת הרביעי שחיבק אותך? א', אלי אבידר. הוא נמצא כאן? ב', ולדימיר בליאק. ג', גלעד קריב. גלעד קריב. בואו נראה אם את צודקת. אותה חברנו השב אלינו, חבר הכנסת עומר בר-לב. אבל רגע. אלי, יקירי. כמה נהדר. כן, אבל את לא הצלחת לענות תשובה נכונה. מה התחושה שכאילו לא הצלחת לענות לארבע? אל בון גדול. כן? כן, כן. אני אצטרך להתקרב. הלך לעזוב את הרעיון באמצע, בגלל ה... אבל תשמעי, היית הרי יועצת תקשורת. גם של בעלת שזה... בכלל, בא לי לרעיין אותך רק על זה, זה מעניין, זה מסקרן נורא. וגם עזרת לריבלין... לא, לא עזרתי לו, קיבלתי על זה כסף. בסדר, אבל עזרת לו להיבחר לנשיאות. לא, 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 אל תהיה... אתה לא פילנטרופ. לא, אבל זה לא, זה מקצועית. מקצועית שיחקת אותה. כן. ברור. יצא בסדר. נניח אני רוצה להיות, להיבחר ליושב ראש הסוכנות היהודית. בוא נחשוב רגע, כאילו נעשה קצת סיור מוחות. איך אנחנו... למה לך? לא, לא בא לי. אוקיי. לא בא לי. אבל תחשבי, נגיד, אני כן רוצה. כן. מה, איך היינו מוכרים אותי, נגיד? אני, האמת שכאילו זה כל כך התרחק ממני, וכל כך לא אהבתי את זה. לא אהבת את זה? לא, מה פתאום? לא נהנית מזה. למה? תקשיב. למה לא נהנית מזה? אני רציתי לסיים את הדוקטורט בספרות וללמד ספרות באוניברסיטה, אבל אתה צריך גם לעבוד תוך כדי, נכון. לשלם שכר דירה, לגדל שתי בנות שחלק מהתקופה גם גידלתי אותן לבד. כן. ואתה צריך לעבוד. אז מכיוון שאני מחבבת אנשים וטובה איתם, זו העבודה שהכי התאימה לי, אבל זה לא איזה חלום חיי. הבנתי, זה לא היה משהו ש... הייתי בת שש, אמרתי, בואי, אני חייבת לעמוד עם פוליטיקאים, אין דבר שאני רוצה יותר בחיים האלה. לא, אז כאילו, החלום חיי, אם הוא עדיין לעסוק במחקר, ולכתוב ספרים, וואלה. ללמד, כן, בית ספר, אני אפילו... זאת אומרת, כאילו... הפוליטיקה זה משהו שאת עושה... הפוליטיקה זה אמצעי, לא מטרה. הבנתי. וכשהתיקון... בנקודות המסוימות שאני חושבת שצריך לתקן, כשהתיקון יתממש, אז אני אחזור לאוניברסיטה, ואני רוצה ללמד ספרות. עכשיו, אני כל פעם מתלבטת אם אני רוצה ללמד באוניברסיטה או בתיכון, ואז אני אומרת, בטוח אני ללמד בתיכון, כי אין באוניברסיטה מישהו צריך למות כדי לקבל תקן, אז זה בטח לא יקרה. אני רוצה לקרוא ספרים, אני רוצה לכתוב, כן. אני רוצה... מדהים. אני רוצה ללמוד. את רוצה לחיות עם אוגרים. הדבר הזה, ועשיתי כן. עלייך תחקיר. ראיתי את העניין, הנה. זו חמודה. כן. היא עכשיו, כבר לא איתנו. היא נפטרה, טוב. היא מתה, כן. כמה זמן הם חיים? 3-4 שנתיים. כן, לא יותר. מה האינטראקציה? אוכלת גבינת... קודם כל, הם מסתובבים אצלי חופשי בבית. באמת? כן, הם לא בכלוב. אוקיי. ותחשוב, זה כזה חמוד, אתה נכנס הביתה, וגוש קטן, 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 רץ עליך. רגע, ואפשר לטף אותו, והוא חבר? כן, הם חלק מהמשפחה. הם נושכים. ואז מתחילים לטפס לך, כאילו, על זה, לקרוא לך את הגרביונים. לי אין גרביונים, אבל אני מבין מה אתה אומר. תגידי, זה אוגר, איזה אוגר זה? איך קוראים לו? זה אוגר מה? סיבירית. סיבירי. ועכשיו, השאלון המהיר! רגע, מה זה היה מקודם? היה שאלון... שעשועון, שאלון לא מהיר, שאלון איתי. פרס נובל לספרות או שרת החוץ? אני חושבת שאני אעדיף את האפשרות של הפרס, אבל מצד שני, כאילו, אני לא חושבת שיתנו לי פרס על טקסט אחד ש... לא, עזוב. עזוב? לא, okay. גם כאילו, מה, נתבע את ועדת הפרס, אני לא ראויה לזה עדיין. אז אני אשאל שאלה אני אחרת שדומה לזה. אני לא חושבת שאני אי פעם ראויה לפרס נובל בספרות. חכי. זה ניתן לכאלה, זה ניתן לבוב דילן, אחי. אבל אם היית יכולה לייחס לעצמך הצלחה של אלזה מורנטה או מדונה, מי היית רוצה להיות מבין השתיים? אתה לא יכול לעשות לי את זה. אני מנסה, זה השאלון המהיר, זאת אומרת, זה... לכתוב כמו אלזה מורנטה ולשיר כמו מדונה. אוקיי.
טוב, זו תשובה, יש פה שאלה שאני יודע את התשובה. האמת שלשיר כמו מדונה זה לא חוכמה כזו גדולה, היא פשוט לא שרה טוב, אני מתה עליה. לא, היא עכשיו לא שרה. לא, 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 תאמין לי, הייתי במלא הופעות שלה. היא כאילו, היא מזויפת, אבל זה נהדר, אני כאילו, אני אוהבת את זה. ואלזה מורנטה גם לא שרה משהו כבר. אני לא יודעת. בוב ספוג או מאיר אריאל? וואי, זה לא הוגן. מאיר. אוקיי, בסדר גמור. מאי גולן או אייל גולן? מאי גולן. יפה. נתניה או פריז? למה? למה נכנסתי לרעיון הזה בכלל? לא, למה לא? ירושלים. יפה! וואו! טוב, יצאת מזה, יפה! היה מדהים. תבואי עוד פעם. תודה. נעים מאוד. גם אלייך, חייבים להתייחס. אני מתרגמת את המתרגמנית שלי. היא מתרגמת לי את הסימנים בעברית, ועוד חייב בעברית לשפת סימנים. את חושבת שאת יכולה לשבור את התקרת זכוכית ולהיות ראשת ממשלה? אני הולך להכי קיצוני. אין מקום שהוא רחוק מדי. ככה אני מאמינה. אם אתה תשאל אותי, שירלי, בת השבע, שמונה, תהי חברת כנסת, לא הייתי מאמינה לשנייה. הייתי צוחקת לך בפנים. אבל לאט לאט עם החיים וכל תשומתי הדרכים שהייתי בהם, ראיתי שזה אפשרי, עם עבודה, אפשר להגשים את החלומות. עכשיו בעצם כשאני חושב על זה, אני יש לי תו נכה גם, את יודעת, תראה אותי אני חושב. ואת, כן. אני לא יודע אם יש לך תו נכה אפילו, כן? לא יודע אם... לא. לא, אין. אמא שלי יש. אוקיי. אמא שלי חירשת עיוורת. ואבא? אבא שלי חירש. ואני, כן, אבא שלי, אבל חכה, זה עוד לא הסוף. בן זוגי חרש, שני ילדים חרשים. די! סבתא שלי חרשים, מצד אבא. נצר לשושי משפחה. יש לך אחים ואחיות? יש לי אח אחד שהוא קטן מנה, אבל הוא שומע. איזה מעצבן הוא! ממש, כל המשפחה שלי הייתה בהלם, אבא שלי, מה, איך מתמודדים עם זה? מה קורה עם ילד שומע? מה עושים? אין לו קשר אלינו. בסופו של דבר אתם צמד, כלומר... אתם מקבלות חנייה ביחד? כי בכל זאת... נקברות ביחד. אני אגיד לך למה אני אומרת נקברות ביחד. כי אלן קלר, אתה מכיר את הסיפור על אלן קלר? הייתה לה מתורגמנית צמודה גם, והם נקברו ביחד. די! כן, כן, כן. זה בסדר מבחינת שתיכן? לא, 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 אני הפכת את זה כבדיחה, אבל... כן. אתם יושבות שתיכן תמיד ביחד, או שגם אני יוצא לך להיות פה לב... לא? כן, בטח, אני אצפור הרבה פעמים לבד, לפעמים אני צריכה שקט שכולם ילכו לעבוד בשקט, שיעזבו אותי במנוחה. קוראים לך דברים מצחיקים פה, שאת יכולה בעצם לנצל את הסיטואציה שלך נגד חברי כנסת או... במליאה לדוגמה, אני באה ומדברת עם מול האופוזיציה, היה איזושהי מחאה שדיברנו והיה עניין במליאה, ואז הסדרן במקום לבוא ולהרחיק אותי, הוא מרחיק את המתורגמנים. עכשיו מה, אז אני ממשיכה שם, תודה רבה. יש תרגום גם בסוף לשפת הסימנים כשמשדרים את זה. בסוף יהיה תרגום, בדיוק. אני באמת מנסה לשאול את זה בלי להישמע מצחיק, אוקיי? אין צעקות בבית מן הסתם, אבל יש ויכוחים. כשאת כועסת על הילדים, איך זה בא לידי ביטוי? הרי זה מסוג הדברים שהוא מעניין לחשוב עליו. זה שאלה אינטימית לגמרי, שפת סימנים שבעות פנים, זה האינטונציה. זאת אומרת... מה, אני אגיד לך את המילה לא. לא. אה. כן. כן, כן. זה כן? זה כן? זה הסימן כן. יש לא, כמו שאני אומרת לבן שלי, לא, אני לא מסכימה. אתה רואה את הפנים? אתה רואה את הבעת פנים, זה אינטונציה, בשבילו זה טון חזק, משחותי. יש גם, לא. נפלא. זה יותר הבעות פנים, זה האינטונציה בשפת סימנים. שמו, אני מאוד נהניתי. גם אני ממש נהניתי. זה כיף להכיר אותך. המון בהצלחה. תמשיך, תמשיך להיות איתנו. כן, כן, אנחנו נהיה בקשר, אנחנו חברים. חג שמח, פורים שמח. חג שמח, נכון. למה אתה מתחפש? חג פורים זה בשבילי טראומה, כי אבא שלי היה עושה לי תחפושות נורא, כאילו, שם עליי מלא איפור ושפם וזקן, ושנאתי את זה ואחרי זה... מה התחפושת הכי זכורה לך? שלא אהבת. אהבתי הכל, כאילו, כי לא היה לי נעים מאבא שלי. אבל הוא בעיקר עשה לי תחפושות של בנות עם מיני, ואחר כך התחלתי לעשות דמויות של נשים רעות. אבל זה מהסבתא בכלל. אתה רואה בסופו של דבר אבא שלך תרם לך. כן, ברור, ברור, שיהיה בריא. טוב, אז נמשיך, נבוא לפה עוד. אני אשמח, בטח. בכיף, תודה רבה, חג שמח. תודה.
אהלן. צחי היקר. אהלן, אהלן. שלום. מותר להתחבק? זכות, כן, בטח, בטח, אין לי שום בעיה. דורונה, נגמר. תקשיב, אני, אותי מטריד עניין נורא נורא פשוט. יש פגרה. עכשיו, בשבילי פגרה זה רק בכדורגל. כדי להקדים ולומר, אני רוצה להראות לך משהו שאתה תאהב בו, אתה יכול לתלות את זה פה עם בעליך. זאת מכבי תל אביב, שנת 76-7 להערכתי. רצח משקפיים. אין בעיה, אני, גם אני משתמש. תגיד לי, אתה זוכר חלק מה... ציין חלק מהשחקנים? תראה, יש פה את רחמים טלבי הגדול, אתה זוכר רחמים אותו? רחמים טלבי בוודאי, זה אומר... כן, שנות ה... אמצע השבעים. יש בו את יוז'י סורינוב. השוער האגדי. השוער האגדי. עכשיו, מה זה פגרה פה? הרי יש פגרה בכדורגל האחרון. מה זה פגרה פה? פגרה זה שאתה מפסיק לשהות פה מבוקר עד ערב להצבעות חסרות שחר, אתה יכול לעבוד למען הציבור. אנחנו פה תקועים, לילות לבנים. בפועל, הכי טוב זה להיות בשטח ולסייר ולהיפגש ולהריח את העם. טוב, לך זה קצת יותר קשה, כי היית רוב הזמן שר בשנים האחרונות. נכון. מה היה התפקיד שהכי נהנית ממנו בתור שר? שוער נבחרת הכנסת. יפה. באמת, שר אתה לא נהנה, אבל היה לי שר שהיה באמת הכי מספק. זה שר לביטחון הפנים, בתקופת האינטיפאדה. מי המצטיין של הכנס לדעתך? הליכוד נתן פה עבודה מאוד קשה. דווקא הליכוד, מאיפה? מכל המפלגות? תשמע, אני אובייקטיבי, אני לא שייך לאיזה מפלגה מסוימת. אני פה בעמדת פרשן. אתה חושב שצריך להכניס בר עכשיו לוועדות ולכנסת לראות מי עשה פעולה לא נכונה ולהוציא לו צהוב או אדום? קודם כל אדום להוציא. ישר, בלי שלוש התראות? אם אתה מטריע פה, מה אתה אומר? שהוא יכול להמשיך לעשות מה שהוא רוצה. אני בעד אדום ידי. אז אם יהיה אדום ידי לא יהיו... אף אחד כמעט לא יישב בכנסת. אני אהיה לבד, לא אכפת לי. כי לי לא מוציאים אדום, כי מטרי הקול שלי לא חזקים, אז אני לא צועק. תגיד, הוציאו אותך פעם מהכנסת? אתה וגפני, הכי ותיקים. תראה איך נהיית הכי ותיק. כשאני זוכר אותך ילד, אני הרי... אתה יודע... אנחנו באותו גיל, כשאני התחלתי... לא, אני קצת יותר צעיר. אני הכי ותיק, כלומר לא הכי מבוגר, יש פה יותר מבוגרים מני רבים, אבל אני אכן הכי ותיק. אתה וגפני, אתה מדבר אותו גיל. עכשיו, הוא נכנס 5 ימים, יש לו יותר ממני. אני רודף עליו כבר שנים, אני אומר לו, גפני, תצא לחלט. קח שבוע חלט, תן לי לפחות, אתה יודע, קח 5 ימים, תן לי טקו. לא מוכן, ממשיך, ממשיך. אז אני עוד מספר 2. אבל אני זוכר פה שנים שאימא שלי הייתה חברת כנסת. כן, זכרונה. אותה כל הזמן הוציאו, והיא רק התחננה, אמרה לי, תשמע, תהיה שר, תהיה מה שאתה רוצה, תהיה ראש ממשלה, אל תהיה יו"ר הכנסת. אני לא אוכל לעמוד בזה שאתה תגיד, אמא, החוצה. נכון. יש אנשים פה בכנסת שאתה משתף איתם פעולה והם בכלל ממקום אחר? זה מה שאני עשיתי פה כשהקמתי את נבחרת הכנסת, מחדש. שנים היא לא הייתה בגלל הקורונה והמשברים הפוליטיים. ובאתי ליו"ר הכנסת, אמרתי לו, תשמע, פה במליאה אין מה לעשות, יהיו מלחמות. תן לי להקים מחדש את נבחרת הכנסת, כי צריך לזה משאבים וצריך לזה את ה... פורמליות של היום, וזה יהיה הפורום היחיד שבו אתה תראה שהח"כים לא בועטים אחד בשני, אלא אחד עם השני נגד היריב. ויש שם הפתעה מאוד גדולה בהרכב, סילמן. נכון. היא משחק, באיזה תפקיד היא משחקת? אחוזת זזית, זה התפקיד שלה. היא לא נוגעת בכדור, אבל היא רצה כל הזמן, באמת, לא ראיתי דבר כזה. זה תפקיד של קשר אחורי בעצם. זה תפקיד של שחקנית נשמה. אני חייב להגיד לך שהיא הפתיעה אותי לטובה, היא כל הזמן אנרגטית. באמת. מה, ולא נזרים עליה יותר? כי יש פה... מי? תן לי את ההרכב. אתה בשער. אני בשער. יש לך מחליף או שאין דבר כזה? כל פעם שיש מחליף אני דואג שיעיפו אותו בפריימריז. אבל השנה הגיעו הנורווגים. פתאום יש לך ח"כים צעירים שהם עדיין בכושר, כי בעבר הח"כים של הכנסת היו מתים בחימום. כבר בחימום הם היו קורסים, אני לא צוחק. היום יש לך ח"כים, משחקים, נותנים פייט. אז מה, מי בערך? תן לי את ה... אתה שוער, מי מגן ימני? יש לנו ככה, בהגנה יש לנו את קרה, אביר קרה. וואו, אי אפשר לעבור אותו. מחסום בלי אביר. הוא בלם, בטוח, כן. הוא כל הזמן רץ להתקפה, אני אומר לו, אביר, תישאר פה יותר טוב. הוא בסדר גמור. יש לנו בהתקפה, השחקן הכי טוב הוא רם שפע. ממפלגת העבודה, באמת הוא היחיד שבאמת גם משחק לא רק באימונים שלנו, אלא באמת ככה עם החבר'ה בשכונה, כן. ובאו איזה עמדה? תראה, אין פה עמדות, זה קאט רגל. זה קאט, זה 5, אז כולם בסדר. אבל יש לנו את יועז הנדל, שמגלה ניצוצות. יש את אופיר כץ וגדי יברקן. זה חבר'ה צעירים באמת. חבר'ה צעירים. וקיצור, יש עתיד.
לא המפלגה, לא המפלגה. הבאת פה, לגמרי. זה סקופ. כן, יש תקווה חדשה גם, שהנבחרת שלנו תעשה משהו. ואתם תעבדו בליכוד כדי לנצח את האחרים. ניתן עבודה ונשחק במרץ. ציפורים פעלתי כדי לשנות את המציאות מי שבא מתקבל בסבר פנים יפות היום הגיעו 450 שנמלטו מהקרבות אנש הימין חסרי עמוד שדרה עזבו את עתידה של המדינה אבל העיקר עזבו שטויות מנענו בחירות חמישיות היי אנחנו מבינים מה זה פליטות פותחים את הלב והדלתות גם מי שלא זכאי בחוק השבות וכמובן מי שזכאי זו זכות עד שימין חסרי עמוד שדרה עזבו את עתידה של המדינה אבל העיקר עזבו שטויות מנענו בחירות חמישיות היי! מבינים מה זה פליטות אנחנו מבינים מה זה פליטות אנחנו מבינים מה זה פליטות אנחנו מבינים מה זה פליטות וואו